הסדרה פאודה עלתה למסכים בשנת 2015 ועוררה הדים רבים. היא זכתה לשבחים על המשחק המצוין ועל העלילה המרתקת שלראשונה חושפת בפנינו את עולמם הסודי של המסתערבים. רבים אף טענו שפאודה היא סדרה פורצת דרך בכל הנוגע לייצוג פלסטינים, בכך שלראשונה נעשית הומניזציה לצד השני ושקל יותר לצופה הישראלי להזדהות עם הפלסטיני בשטחים הכבושים. האם זה נכון? ובכן, כן ולא. מצד אחד, ישנן מספר דמויות שניתן להזדהות עימן ועם סבלן. בנוסף, ניתן לראות לראשונה בטלוויזיה הישראלית פלסטינים כבני אדם, עם רצונות ואופי משלהם. מצד שני, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהאידיאולוגיה השולטת בפאודה היא הלאומנות הישראלית. המסתערבים הם גיבורים. ישראל היא מדינה הגונה ומוסרית, ואם היא מידרדרת לאלימות, זה רק בגלל שהצד הפלסטיני, שהוא אלים, פרימיטיבי, דתי ופנאטי, לא מותיר לברירה. רוב הפלסטינים בסדרה לא זוכים כלל להומניזציה. רובם מוצגים כהמון זוהם, כמוסלמים קיצוניים, ששונאים יהודים. השאלה הנשאלת היא, איזה מסר עובר לצופה הישראלי? האם ניתן לחיות בשלום עם הצד השני? האם הם בני אדם כמונו? האם קל להבין שהם סובלים מהכיבוש? אם נשפוט לפי ייצוגם של רוב הפלסטינים בסדרה, אולי המסקנה היא שפאודה, למרות היותה סדרת דרמה מצוינת, לא מקדמת שיח של שלום והבנה, אלא את הנרטיב של ישראל שנלחמת בטרור, של היהודי הרחום אל מול הערבי האלים.